חזרנו אליכם, יו, אני לא מאמינה שפתחנו את ההופעות החיות. יו, זה מטורף. יו, היה מטורף. אימאלה. אנחנו כל כך מקוות לעבור, לא? כל כך פחדתי מהביקורת ואני ממש שמחה. את פחדת מהביקורת? קיבלנו ביקורת מדהימה. קיבלנו ביקורת מדהימה. חשבת ששירי ככה תתלהב מאיתנו? לא, שירי הכי רגש. ומשה? לא, שירי הכי רגש. חשבת שאולי יגידו לנו שזה כאילו היה קצת מוזם. או לא אנחנו. ושכאילו הריקוד פגע בשירה. כן, וואי, אני האמת שמזה הכי פחדתי, פחדתי שיקפוץ הכל. ווואי, שנייה לפני שעליתי לבמה, אז אני הייתי כזה. לא היה לי תחושות, כאילו, ניסיתי רק להתרכז, הייתי באלם, הייתי בשוק, אני לא ידעתי מה לעשות עם עצמיים עליה. אני בשוק של זה עבר כבר כל כך מהר, כמה התכננו לזה. יואו, כמה התכננו לזה. אמן שנמשיך להתכונן. תני לי יד. אנחנו חייבות לעבור. אמן. יש. תנשקי שוב. ותביא לי שוב. טלי. מה? מה נעשה אם אנחנו היום נעבור? איך נחגור? אנחנו נביא משהו מרגש. I love you. גם לירון. טלי. מה? אנחנו חייבות לרגש פעם הבאה ולהפציץ. אנחנו חייבות. חייבות. אמן. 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 היי לגולשי אקס פקטור ישראל, אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו כאן למטה.